שנה טובה לכם, שנה טובה לכל אזרחי ישראל. ראיתי שרה ואני באנו עכשיו מהקריה. פגשנו ילדים, נערים ונערות מהפרויקט המדהים של צה"ל, גדולים במדים. לוקחים נערים ונערות עם מוגבלויות, מגייסים אותם לצה"ל בפרויקט ייחודי שאין באף צבא בעולם, ואתם צריכים לראות את ההתרגשות. דניאל עיוור, לובש מדים, הוא היה אצלי כשהוא רצה להתגייס, זה היה החלום שלו. הוא אוהב מכוניות, הוא רצה לשבת במכונית. היום הוא עומד להשתלף בדוברות של פיקוד העורף. דניאל שלנו. מעיין, נערה בת 19, לובשת מדים, והיא אומרת לנו, אני כל כך גאה, וכל יום בבסיס כל החיילים מקבלים אותי. כל החיילים מקבלים אותי. איפה יש עוד צבא כזה? ומנחם תוקע בשופר, והוא כל כך גאה, ואני כל כך גאה בהם ובצבא ההגנה לישראל, הצבא המוסרי ביותר בעולם, הצבא המכיל ביותר בעולם. יש לנו מדינה אדירה, ציבור מדהים, עם מדהים, ממשלה חזקה, צבא חזק, כנסת תוססת, בית משפט עצמאי, הוא יישאר כזה, דמוקרטיה ישראלית כמו שאין בשום מקום בעולם. אני גאה במדינה שלנו, אנחנו גאים בכם.